את בטח לא זוכרת את אותו יום שלישי נחלת בנימין לא אשכח רצית לקנות שרשרת בדוכן שלי לראשונה פגשתי בך עיניים צבע תחלת סיפרת את במקור מהדרום עברת לגור בשנקין יש לך תואר במינהל ובלשון ואיך נכנסת לחיי חשפת את כל סודותיי כבר מאותו הערב ביקשת לפגוש את ההורים אז הלכתי, חזרתי, אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע, דימונה לדרום, מה את עושה לי? בטח לא זוכרת את אותו יום שישי את הרסת מזוודה ואמרת מרגיש לך כאן אחרת ואת חוזרת לשכונה שבה גדל ואיך את לא מבינה הבאת אותי לפינה אין לי ברירה אחרת אחוז בשיגעון, תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, מה את עושה לי? מה את עושה לי? הלכת וחזרת, אתה אחוז בשיגעון, אתה תופס רכבת, נוסע דימונה לדרום, מה היא עושה לך? דיברנו על חתונה אני רציתי אולם בבת ים ואת רצית באר שבע כל כך רצית אז הלכתי חזרתי אחוז בבת ים